פרופסור רם בליצר. פרופסור בליצר, בוקר טוב. בוקר אור, עטילה. אנחנו מסתכלים על המספרים, הם יורדים לאט מאוד מאוד. מה קורה כאן? תראה, באמת, אנשי התחזיות, שבדרך כלל פגעו לא רע בלהגיד מה יקרה שבוע אחרי שבוע, במהלך השבועיים האחרונים, היו אופטימיים ממה שנראה בפועל. כלומר, הציפייה הייתה לירידה יותר מהירה מזו שאנחנו רואים. מצד שני, כל העדויות שאנחנו רואים שוב ושוב מצביעות על עובדה אחת ברורה, החיסון שבוע ימים מהמנה השנייה עובד ועובד טוב. יש ירידה ברורה בשיעורי ההדבקה ובשיעורי התחלואה הקשה בקרב האוכלוסייה שהתחסנה, ואלה חדשות מצוינות ומדגישות שוב את הצורך של אנשים, בפרט מעל גיל 50, לצאת עכשיו ולהתחסן ולהגן על עצמם מפני מחלה שמתפשטת בקצב יותר מהיר ממה שהכרנו קודם. אבל מצד שני, איך אתה מסביר את זה שיש ירידה כל כך משמעותית במספר הישראלים שמגיעים להתחסן? אני חושב שהגל הראשון בעצם מוצע, ועכשיו אנחנו צריכים להגיע לקהלים שבאופן טבעי הם פחות ה-early adopters, אלה שבאים ורצים ראשונים. אני חושב שמה שקורה כעת שצריך בהסברה להבהיר את הנקודה. המחלה מתפשטת, והיא מתפשטת בקצב יותר מהיר מאשר אי פעם שראינו מאז פברואר הקודם. ובסיטואציה הזאת אנשים נמצאים בסיכון. כשאנחנו מסתכלים על המחלה, על הזן הבריטי, שהוא הזן הדומיננטי שנמצא כרגע, הוא מתפשט יותר מהר, ואנחנו עדיין לא יודעים להגיד האם רמת התחלואה הקשה שהוא גורם היא יותר גדולה או לא ממה שראינו קודם. אבל אין ספק שכשמסתכלים על בתי החולים ומסתכלים על מחלקות הטיפול נמרץ, מובן שכל אדם שרוצה להגן על עצמו ולהגן על היקרים לא צריך לבוא ולהתחסן. החיסון אפקטיבי ועובד, והאמצעי היחיד שיש לנו כרגע להשתלטות על המחלה, כי כמו שראינו, אם בעבר היה לנו כמדינה אמצעי קיצוני שנקרא הגבלות, הגבלות על המסחר, הגבלות על התנועה, אנחנו רואים שאחרי שלושה שבועות של מגבלות מהסוג הזה, ואפשר להתווכח אם הם קרו באופן חלקי כזה או חלקי אחר, אבל ההשפעה שלהם לא הצליחה להביא לירידה משמעותית במספר החולים. זה אומר שאין לנו יותר כמדינה אמצעי יעיל להוריד חזרה את התחלואה, ואנחנו צפויים לראות כנראה המשך עלייה והדבקה משמעותית, בייחוד עכשיו כשנפתח את המשק. ולכן זה הזמן לכל בן אדם ללכת ולהתחסן. תגיד, פרופסור בליצר, כשפותחים עכשיו לכל המדינה, וזאת ההנחיה של משרד הבריאות, לפתוח לכל אחד מעל גיל 16 ללכת ולהתחסן, מה המשמעות של מהלך כזה בעצם? המשמעות היא שאנחנו לא רוצים יותר לייצר את המדרגות, לאפשר לאנשים להתחסן. יש מספיק חיסונים בישראל כדי שניקח את הסיכון, אם תרצה, של בעצם תורים ארוכים בכניסה למרכזים. כרגע זה לא התמונה, ולכן אנחנו אומרים כל אדם שרוצה להתחסן יכול לעשות את זה. אני רוצה להמליץ קודם כל לאנשים שנמצאים בקבוצות הסיכון, אנשים בין מבוגרים ובין צעירים שיש להם תחלואה כרונית, יכולים להיכנס לאתר הכללית. באתר הכללית אפשר לעשות חישוב של רמת הסיכון שבה נמצא כל אדם לתחלואה קשה, ובוודאי שכל מי שנמצא ברמות הסיכון היותר גבוהות צריך עכשיו ללכת ולהתחסן, כי לוקח חודש עד שהשפעת החיסון, המנה השנייה, היא מלאה. אוקיי, בואו נדבר רגע על כל מה שהוצג כאן, דיפרנציאציה, רמזורים, סגרים, מה לא. בסוף הכל כרגע נכשל, שום דבר לא ממש עובד. הדבר היחיד שעובד אלה החיסונים. אני, קודם כל זה נכון שהחיסונים עובדים. הדבר השני, להגיד שהכל נכשל, אני אגיד כך, אני חושב שאנחנו ראינו גם באירוע הקודם, נקודות שבהם הגענו לסטטוס קוו הגיוני בעזרת שילוב של אמצעים, גם אמצעים דיפרנציאליים, גם הרמזור, וגם אמצעים שעוד לא ניסינו אותם מספיק, ואנחנו צריכים להכניס אותם. אנחנו צריכים להכניס מתווים חדשים וחכמים שמתבססים פעם אחת על עקרונות של דרכון ירוק, כלומר, העובדה שהאדם שהתחסן או החלים, גם אם הוא לא מוגן לחלוטין מפני הדבקה, הוא מוגן משמעותית יותר מאשר האדם שלא התחסן, אז זה מוריד את הסיכון. ומצד שני, בכלים כמו בדיקות מהירות שעוד מורידים את הסיכון, והשילוב של זה יוכל לאפשר לנו מתווים חדשים שלא יכולנו לעשות קודם, ולפתוח דברים שיותר פחדנו לעשות. אוקיי. כל זה במקביל לעובדה שאנחנו כן. מבינים שהזן הבריטי מאוד מאוד מדבק. עכשיו אני רוצה להוסיף לעניין הזה את הפנטזיה של הרבה מאוד הורים במדינת ישראל, שמערכת החינוך תיפתח. במספרים הנוכחיים, כרגע, יום חמישי, אתה היית פותח ביום ראשון גני ילדים, בתי ספר?
ההמלצה של פורום המומחים שהתכנס וישב אתמול הייתה ברורה, לאפשר לפתוח את גני הילדים וכיתות א' עד ב' באזורים הירוקים. בלבד. כי באזורים הירוקים בסופו של יום, רגע, ולגבי האזורים הצהובים הומלץ גם לפתוח את אותן הכיתות, אבל להפעיל בהם את מה שנקרא מגן חינוך, שזה אמצעי של בדיקות המוניות שאפשר איך לעשות פעם בשבוע בקרב התלמידים, וכך להפחית עוד את הסיכון להדבקה בתוך הכיתות גם באזורים הצהובים. לבסוף, המלצנו המלצה מאוד חשובה שהמורים, הצוות המלמד שמגיע לכיתות הללו ומגיע גם לאזורים הירוקים מכל מיני אזורים בארץ, אנחנו המלצנו לעבור למצב שבו מורים מחוסנים הם אלה שילמדו ברמה הפרונטלית, ומורים שמאיזושהי סיבה לא רוצים להתחסן ילמדו בזום, אבל הנקודה היא שמי שנכנס לכיתה עם מספר משמעותי של ילדים הוא באמת, באמת מאוד חשוב שהוא יהיה מחוסן ובכך יגן על הילדים. פרופסור בליץ, השאלה מפרופסור דודוביץ'. אלן רן, טוב לראות אותך. אמרת משהו מאוד מאוד חשוב, אני רוצה לדייק. האם אפשר לומר שהסגר בעצם מת? ואני רוצה להסביר. האם בעצם מכאן והלאה אני צריך לנקוט בתוכנית שהיא רב שכבתית, כן עם הגבלות כאלה ואחרות, למשל, לא יותר מחמישה אנשים במקום סגור, אבל אם הסגר כסגר, נצטרך להשאיר עינינו לציבור ולומר, הסגר בעצם מת, ואנחנו מכאן והלאה נצטרך להתנהל בצורה הרבה יותר מתוחכמת, רב שכבתית. הציבור רוצה לדעת את התשובה על השאלה הזאת, אני חושב שזה מאוד חשוב שנאמר לו את זה. אז אני חושב שזה חשוב מאוד לדייק את הנקודה הזאת שאתה מעלה. הסגר כאמצעי, הייתי אומר קסם מבחינת הנהגת המדינה, שאומר שגם אם נעשה טעויות וגם אם נגרום ובאיזושהי דרך נראה עלייה דרמטית בתחלואה, תמיד יש לנו את האופציה שנקראת סגר שמאפשרת לנו תוך 3-4 שבועות להחזיר את התחלואה לרמות נמוכות ולהתחיל עוד פעם, האמצעי הזה כבר לא איתן, משום שסגר כהגדרתו מביא, כמו שראינו עכשיו, לכל היותר לבלימת התחלואה ולאר שווה אחת, שזה יותר טוב ממה שהיה קודם של 1.2 והכפלה כל שבועיים, אבל זה לא סוסטיינבילי לאורך זמן. אז סגר כאמצעי שגורם לתחלואה לרדת ומאפס, מת. האם הסגר עבד? הוא עבד מבחינה זו שהוא עצר את המשך העלייה והביא אותנו לפלטו, אבל זה לא מספיק טוב לאורך זמן. ולכן הסייפה שלך כל כך חשובה. אנחנו לא יכולים לבנות על זה שאנחנו נעבוד בשיטה של הדבקות דרמטיות תקופה מסוימת וסגר תקופה אחרת. צריך הגנה רב שכבתית. אז רגע, אז מה שאומר, רגע, פרופסור בליצר, אני מעכב אותך רגע כי אני חייב להבין, כי יש ישיבת ממשלה וגנץ יבקש לפתוח ויגיד, די, מספיק עם הסגרים. שר הביטחון צודק? בעצם הוא אומר, חלס, ניסינו, נגמר, בואו נלך חזרה לנורמליות מסוימת. משהו, אני לא בטוח שזה מה ששר הביטחון הולך להגיד. שר הביטחון, עד כמה שאני מבין את הטענה, מבין את העובדה שאי אפשר לתת לנגיף להתפשט באופן חופשי, כשאנחנו רואים את המחירים בבתי החולים, וכשבתי החולים נמצאים בסף הספיקה שלהם. השאלה שנשאלת היא, מהו הרגע, וכולם אומרים שרגע כזה צריך להגיע, שבו אנחנו לא יכולים להיבנות יותר על האמצעי סגר לכל, מה שנקרא, שהוא לא מבדיל בין אזורים ירוקים ואדומים, ושמשתק את הכלכלה והמשק, לאיזה פרק זמן אנחנו יכולים למשוך אותו. ואומרים כולם, אומרים גם אנחנו קבינט המומחים, די, זה הרגע שבו אנחנו לא מבינים שאם לא נמצא מנגנון חלופי, לא נוכל להתקדם, ולכן אנחנו צריכים כרגע להתחיל לבנות מנגנונים חלופיים, מה שנקרא חליפי סגר, שזה אמצעים יותר חכמים, לפתוח חינוך, אבל באופן דיפרנציאלי באזורים הנכונים, ועם בדיקות המוניות. לפתוח בהמשך תרבות, לא באופן גורף, אלא לאנשים שנמצאים תחת הדרכון הירוק ותחת ההגנה של החיסונים, בשילוב יחד עם בדיקות מהירות שמאפשר לך להוריד יותר את הסיכון. לפתוח את המסחר, אבל כן. לעשות את זה באופן חכם, שבשלב הזה, שבו הסיכון הוא מאוד גדול, לא לאפשר לאנשים להיכנס לחנויות ולהיות ביחד בחללים ביחד, אבל לפתוח ולפתוח דברים שבהם אין קבלת קהל ובהם הסיכון מאוד קטן. כלומר, אנחנו צריכים לייצר שגרה חדשה, ולהקפיד, אבל במקביל לכל זה, אם לא נעצור הפרות המוניות, אם לא נעצור את ההתקהלויות ההמוניות בתוך חללים סגורים, אנחנו כציבור לא נצליח לעמוד בזה, משום שהשיעורי התחלואה ימשיכו לטפס, בתי החולים יתמלאו, ואנשים ישלמו בחייהם, כי כשבתי החולים נמצאים בשיא הספיקה שלהם, כל תוספת של תחלואה קשה מתרגמת באופן יותר משמעותי לתמותה ברת מניעה, וזה
משהו שאנחנו לא יכולים לקבל. פרופסור אמבליצה, תודה רבה לך על הכותרת הזו הבוקר הזה. כלומר, נדמה לי שהבנו שיש כאן שינוי דרמטי במה שהולך לקרות. תודה רבה, פרופסור אמבליצה.